איזה ספר תזכירו? לא מחובר לארי. אין דבר כזה. תניה? כולו הארי. נפש החיים? כולו הארי. שפת אמת? הכל הארי. רב צדוק? ודאי שהכל הארי. אור החיים הקדוש? הכל הארי. הרב קוק? כולו הארי. אין מי שלא. ומי שלא, זה לא חי. זה לא חי. מה? אם ככה, אז הדורות הקודמים היו מחוברים לתורה של הארי. ברור. התורה של הארי זה דבר שעולה בעוצמות שאין להם אח ורע. עולה בעוצמות שאין להם אח ורע. סיפר לי חבר, הוא אמר לי שלפני 20 שנה היו מדפיסים, הישיבה, ישיבה של מקובלים בירושלים, היינו מדפיסים את כתבי הארי פעם ב10 שנים. 10 שנים היו קונים את כל המהדורה. היום אנחנו מדפיסים 10 מהדורות בשנה. זה מסוכן מאוד. מה זה איך זה מסוכן? תלוי איך לומדים את זה. אם לומדים את זה בקדושה, זה הכי מרומם. אם לומדים את זה בלי קדושה, זה הכי מסוכן. מה זה? אם לומדים את זה משל, נשארים במשל. ואם זוכים, לומדים את זה נמשל. ברור, אבל אנחנו בדור שאין דבר יותר מרומם מהלימוד הזה. יש אמירה מאוד משמעותית. אני הייתי נוכח, אגב, באירוע, אני אספר לכם אותו. הייתי נוכח בפגישה שהייתה בין הרב אליהו והרב אברהם שפירא, והרבי מחב"ד, שכל השיחה נסבה על נושא אחד. השיחה הייתה, הנה אנחנו בדור שבו כל הנבואות של הנביאים כבר התגשמו. אני זוכר את הניסוח אפילו המדויק, גם שמלכי ערב מתגרים זה בזה, וגם שארץ ישראל נותנת פרייה בעין יפה. מה חסר? מה חסר? חסר המודעות. לשבת ללמוד את תורת הארי כי בדה יפקון מן גלותא ברחמי. בספר הזה, שהוא מחולל תודעה, מחולל תודעה לאומית, פוקח עיניים לאומי, אולי עולמי. בספר הזה התפקח העולם ויצא מן הגלות ברחמים ולא בדין. אז כל השיחה הייתה שבשורה האחרונה קוראים לאנשים ללמוד את תורת הארי. הייתי נוכח, ראיתי. וזה נכון. מי שמתבונן, מבין. אם אתה מסתכל על המציאות דרך העיניים האלה, הכל נראה אחרת. אתה מסתכל על המציאות דרך עיניים חיצוניות, אתה עלול מאוד להיבהל. אני לוקח את דוגמה על הפרש שבין המבט החיצוני למבט הפנימי. אבל יש לזה הרבה משמעויות. דוגמה מאוד פשוטה. אם אתה מסתכל על ארץ ישראל מבחינה חיצונית, לא היום, לפני 100 שנה, מה היית רואה? ביצות וקדחת וסולטן וערבים ומחלות ומלאריה ואידיוט מי שבא לפה.
זה מבט חיצוני. אם אתה מסתכל על מבט פנימי, איזה ארץ. זבת חלב ודבש. נכון שאנחנו עוד לא רואים. חכה קצת. נעשה קצת מאמץ. זה ארץ שמגדלת נבואה. זה ארץ שמגדלת מלכות. זה ארץ שעושה קידוש השם. זה ארץ שמגדלת גיבורים. ארץ שמגדלת ענקים. איזה מבט זה? פנימי או חיצוני? הכי פנימי שבעולם. אם אתה מסתכל על המציאות במבט פנימי, תארו לעצמכם עם ישראל מסתכל בעיניים פנימיות, היה נוהר לארץ ישראל, כשהיא הייתה ריקה, כבר היינו מזמן מקטירים קטורת. אם אתה מסתכל חיצוני, נעדיף את אמריקה. דוגמה, למבט פנימי, למבט חיצוני. אם אתה מסתכל חיצוני, מה ההבדל בין יהודי לגוי, בין יהודיה לגויה? כלום. התבוללות. 70% בגלות. אתה מסתכל פנימי, מה אתה משווה בכלל? זה נשמה קדושה, זה נשמה אחרת. יש הרבה דברים שהם שמיים וארץ בין עין פנימית לעין חיצונית. והאמת היא, זה שווה שיעור בפני עצמו. איך בדי יפקון מגלות על הרחמה? איך דרך התורה הפנימית יצאו מהגלות ברחמים? אבל אנחנו יכולים לראות את זה בחוש. אתה יכול להגיב בארץ הזאת או אל הארץ הזאת בשני בבתים. יש ספר שנקרא אורות, כולנו מכירים אותו. הפסקה הראשונה באורות, מה היא? או השנייה, אני חושב. מישהי מכירה בעל פה? אין פה לאף אחד? יש לכם נקוטי מוארן? שיהיה לכם גם אורות. הפסקה השנייה שמה. מי שלא מבין את התורה של הארי, לא מבין מה זה ארץ ישראל. ומי שמבין את התורה של הארי, מבין מה זה ארץ ישראל. זה יסוד, יסוד ספר אורות. ברוך השם, אנחנו פה כבר חצי עם. זאת אומרת, אנחנו מבינים. וכותב את זה אחד המנהיגים הכי משמעותיים בדורות האחרונים, הרב קוק. היא הרואה, ממש, רואה למרחוק. ממש חכם עדיף מנביא. והוא אומר לך, אתה שואל אותי מאיפה אני רואה, מאיפה אני מבין? הנה אני אומר לך. אגב, הוא כותב לבן שלו, הוא שאל אותו פעם בגלל גריבי האריזל, הוא אומר לו, אין מילה אחת שכתבתי שלא כתבי האריזל. מי שקורא את אורות הקודש, אתה קורא, אתה רואה מילה במילה. מה שהאריזל כותב. הוא רק מתרגם את זה לעברית מדוברת. אז ניסיתי קצת לקרב אלינו את ההבנה מי זה היה האריזל. אפשר לשאול שאלות. אני חושב שהלימוד הפנימי בונה אותנו. ברור שיש מקובלים, מקובלי על, מה שנקרא. אבל זה נוגע בכל אחד מאיתנו, זה מעצב את האישיות של כל אחד מאיתנו. אני יכול להעריך בזהירות מרובה, שלא היה שיעור אחד במדרשה פה בצפת, שלא נאמר מתורת הארי. והשיעורים פה בצפת הם מלאים אותנו. והם מעלים אותנו לקומה נוספת ולרמה תודעה גדולה, וזה בהחלט משמעותי לכל אחד מאיתנו.
זה לא רק פה, זה כמעט בכל הישיבות זה ככה. הלימוד, ההכרה, הידיעת השם של האדם, היא נבנית על סמך הערות מאותה תורה, ששוב הולכת ומתפתחת כל הזמן, היא לא קופאת על מקומה. בוא נאמר שהארי הופיע בדורנו, הוא יופיע הרבה יותר משוכלל. כל דור הוא מופיע יותר משוכלל מהדור הקודם. וחלק מהשכלול זה התודעה שלנו. יש ביטוי שמופיע, אני לא זוכר אם אצל הבעל שם טוב, אצל האדמור הזקן. הוא שואל אותו, מתי תבוא הגאולה? אז הוא אומר לו, כשבעלי העגלה, כשגרזו את את הגלגלים, ידברו על אור פנימי ואור מקיף. היום זה לא כל כך מופקע. לא יודע אם ידברו על אור פנימי ואור מקיף, אבל זה, השיח הפנימי הוא שיח טבעי לנו. אנחנו מדברים בשפה הזאת. אנחנו מדברים, זה שפה, זה השפה שמדברים בה. התובנות האלה זה תובנות שמציפות אותן, יהיה מי יותר, מי פחות, אבל זה, אנחנו לא חושבים מהם חיצונית, אנחנו לא חושבים חומרית, אנחנו חושבים רוחנית. המושגים של אור אין סוף לא זרים לנו. שמלוא כל הארץ כבודו, זה לא זר לנו. זה לא מושגים זרים של אור מקיף ואור פנימי, אנחנו מבינים מה מדובר. אולי לא לפרטי הפרטים, אבל מבינים. אנחנו חיים את הדברים, אנחנו חיים בתוך ההוויה הזאת, ואין ספק שהדור הבא של הילדים שלנו יהיה הרבה יותר חי את זה. ותמיד צריך להיזהר תמיד שזה לא יהיה חיצוני, שזה לא יהיה דקלום. שלא נחיה ברמת המשל, אלא ברמת הנמשל. כי תמיד, הרי, תמיד אתה חייב לדבר, כל המושגים של פנימיות חייבים להיות ברמת משל ונמשל. כי זה משהו רוחני, זה לא משהו גשמי. זה משהו רוחני שהוא, אתה לא יכול לדבר על נשמה ברמת חומר. אז זה משהו רוחני שאתה מדמה אותו באופן פרקטי. אתה אומר אור. מה זה אור? זה לא אור. אור זה משל. נכון דברים פשוטים? בבקשה. כל בן אדם שמנסה להוסיף אור, תמיד הוא נמצא בסדר? אני חושב שאנחנו בדור שזה פחות. אנחנו בדור שבו כוח הטומאה הוא חלש מאוד. בן איש חי כותב את זה בהקדמה לספר דעת ותבונה, ספר שנקרא הקדמה לחוכמת הארי. אז הוא כותב למה היום זה הרבה יותר קל מאשר בתקופת הארי. כי כוח הטומאה העולמי הוא כל כך נחלש, כל כך חלש היום כוח הטומאה העולמי, שכמעט ואין מאבק. אז היום זה יותר גלגול מאשר טומאה? היום זה לפעמים מלאכה קלה. זאת אומרת, אדם, במקום שהוא ילמד את זה בצורה של תורת חיים, הוא לומד את זה בצורה של עץ הדעת. זאת אומרת, הוא לומד את זה כאילו אקדמי כזה, ולא חווה את זה. וכל התורה הזאת נקראת עץ חיים. אדם צריך ללמוד אותה בקדושה. אתה לא יכול ללמוד בקדושה ולחיות את המקום הזה. אתה לא יכול להיות כועס וללמוד את זה. אתה לא יכול להיות קנאי וללמוד את זה. זה הסכנה של היום. פחות סכנה מפרעו שיבוא. כן? הכל ברור, נכון? אתם רוצות ברכה? תודה. יהי רצון שיהיה לכם בית קדוש. אמן. בעל קדוש. אמן. ילדים קדושים. אמן. חיים קדושים. אמן. חיים מלאי אור. אמן. מלאי אהבה. אמן. מלאי שמחה. אמן. מלאי אמונה. אמן. מלאי יצירה. אמן. מלאי גאולה. אמן. מלאי בריאות. אמן. מלאי שמחת חיים. אמן. שתפיצו אור לכל סביבותיכם. וכן יהי רצון ולומר אמן.